מי מלך? אני. סתם, מי מלך? הקדוש ברוך הוא. מקום שני? אני. מקום שלישי? השליח של הפיצה שקוראים לו גולן! גולן! אוי! קוראים לו גולן! גולן! עשיתי לו הפתעה. איך שפתחתי את הדלת? אמרתי לו, הפתעה! אני לא משלם. לקחתי משולש פיצה, אכלתי, התחתי אותה ברצפה, אמרתי לו, מה אחרה זה? הפיצה הזאת קטסטרסטרוף. קטסטרופה. ואז גולן בכה. אבל אני, מה אכפת לי? העיקר צפיות.